נכון, כי אני חושב שבספורט תחרותי ברמות האלה, כשאתה משחק נגד קבוצה טובה כמו הפועל תל אביב, והפועל תל אביב קבוצה טובה מאוד, בראש ובראשונה אתה צריך לבוא למשחקים מסוג הזה, מאורגן, מסודר, משחק הגנה, ואני לא זוכר משחק של הפועל תל אביב שהם לא הגיעו להזדמנויות, פתחנו בלחץ על כל המגרש, היינו שותפים ועזרנו אחד לשני בלחץ על הכדור, מצד שני סיכנו את השער, גם שלינו לאחד, לא הרפאנו, המשכנו באותה מגמה ובאותה מגמה, עד שעשינו את השני וגמרנו את המשחק. אני חושב שהיה פה גם אלמנט פסיכולוגי מאוד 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 חשוב. אתה בא למשחק כזה כאשר אתה, ואי אפשר להתעלם מזה, כן? שאתה מפסיד 3-4 פעמים נגד קבוצה כמו הפועל תל אביב, אז הלחץ היה עלינו. ידענו לבוא ולשחק כדורגל משוחרר וטוב ונכון, לנצח. היתרון אצלנו עכשיו, אני לא חושב שצריך לחגוג יותר מדי. השחקנים שלנו ירדו מהמגרש ומבינים שכדי לקחת אליפות, לקחת אליפות זה לא דבר פשוט. צריך לדעת לעבוד קשה, צריך לדעת להיות מוכן, צריך לדעת לנצח את המשחקים הבאים, ואני מקווה שאנחנו נדע לעשות את זה. קודם כל ניצחנו, שזה הכי חשוב, זאת המטרה שלנו, אבל מעבר לניצחון, אני חושב שעשינו את זה גם בצורה מאוד משכנעת. שחקנים רצו כמו מטורפים על המגרש, עשינו הרבה התקפות יפות, פועל תל אביב כמעט ולא הגיעו למצבים. בסופו של דבר השגנו את מה שרצינו וניצחנו אותם. תשמעו, היה חשוב לנצח בשביל שכוח הרתעה יחזור אלינו, בשביל שהדברים יחזרו להיות בידיים שלנו. אבל זה לא מבטיח לנו שום דבר. עשינו ניצחון טוב, ניצחון חשוב, זה לא מבטיח את האליפות. אני חושב שאנחנו צריכים לרדת כמה שיותר מהר ולהיות עם הרגליים על הקרקע בשביל לקחת את האליפות הזאת. טוב, ניר, אפשר להגיד שהיה מוכח מי הקבוצה הטובה בישראל? נכון למשחק הזה עשינו את העבודה כמו שצריך, אבל נשארו לנו עוד 3 משחקים שכמו גמר גביע מבחינתנו, ואסור לנו ללמוד כדי לא לקלקל את מה שעשינו היום. בוא נאמר, אתם רואים עליכם שאתם כבר לא משתוללים, אתם מבינים שזה לא נגמר עד שזה לא נגמר. ברור, קודם כל עברנו חוויה של שנה שעברה לא נעימה, ואנחנו יודעים שכל מידע עלולה לפגוע בנו, ולכן נצטרך להגיע לכל משחק כמו שהגענו היום, מרוכזים, מפוקסים, ולעמוד כמו שצריך על המגרש. אלישע, לאורך כל הדרך אמרת שהזרים צריכים קצת זמן, סיידו היה אולי השחקן הכי טוב היום במכבי חיפה על המגרש, לזה חיכית? אני חושב שבכלל בכדורגל צריך סבלנות, בטח לגבי זרים. שני השחקנים האלה, גם פילאפסי וגם סיידו, אולי הם לא שמות גדולים, אבל הם שחקנים צעירים, טובים, עם עתיד מאוד מאוד מבטיח. וזה החוכמה, להביא שחקנים כאלה לכדורגל הישראלי, לא שחקנים סביים או שחקנים שהם לא בעלויות שלנו. אלישע, אמרתם שאתם הקבוצה הכי טובה בארץ? אני לא חושב שאנחנו בכלל צריכים לחשוב ככה. אנחנו הוכחנו היום שאנחנו מסוגלים לנצח קבוצה מצוינת מהפועל תל אביב, להביא את היתרון אלינו. אנחנו צריכים לדעת ששום דבר לא נגמר ולעשות הכל כפי שעשינו היום. מוכנות, אגרסיביות, טקטית, לחץ על כל המגרש, מחויבות של כל השחקנים, וזה ניצח לנו את המשחק הזה. תשמע, אני סיכומים עושה בסוף, אבל זה ניצחון חשוב. זה ניצחון חשוב, כי למען האמת, אם היום היינו מפסידים להפועל תל אביב, אז הסיכוי היה קלוש. אני לא אוהב להגיד נגמר אף פעם, אני הייתי בסיטואציות מאוד מאוד קשות, זה אף פעם לא נגמר. אבל אם היינו מפסידים, הסיכויים היו קלושים, טקו היה שומר את המצב, ניצחון מביא את היתרון אלינו, אבל שום דבר לא גמור. הניצחון הזה הוא חשוב, הניצחון הזה החזיר לנו עוד פעם את כוח ההרתעה, החזיר לנו את המצב שהכל בידיים שלנו, אבל זה לא מבטיח שום דבר, יש לנו 3 משחקים מאוד מאוד קשים. מנצחים. אנחנו נעשה את המקסימום ואני מקווה שנשמח בסוף השנה. אז זה היה משחק שאם לא, בוא נגיד אם היינו מפסידים או אפילו טיקו, זה לא כל כך היה טוב. בהחלט היה לחץ ומתח, אבל זה עדיין אותו לחץ ומתח, כי כל משחק יכול להשתנות חזרה התוצאה ואנחנו לא רוצים שזה יקרה. בכל זאת, מה היה שונה? אנחנו ראינו את החבר'ים נלחמים מהדקה הראשונה כמעט עד הסוף. אני חושב שכדורגל זה משחק פשוט, אתה צריך לעמוד טוב על המגרש. וככה אתה עושה חצי עבודה, ואחר כך יש לנו גם שחקנים שיודעים לשחק כדורגל, וזה החצי השני. זה הכל משחק פשוט כדורגל, לא מסובך. תראה, באמת 3 משחקים הם ניצחו, גם אם בחלק מהמשחקים היינו יותר טובים. זה היה חשוב לנו לנצח אותם, קודם כל כדי לעבור אותם בטבלה, ואני בטוח שזה גם ייתן לנו ביטחון בהמשך. אני חושב שכל מאמן שנמצא במכבי חיפה וכל שחקן גם צריך לדעת להתמודד עם הלחץ. לחץ זה דבר שהוא נמצא פה כל הזמן, לא משנה מתי, במיוחד שמגיעים המשחקים האלו שזה המאני טיים, שזה הסוף. אני חושב שאלישע מתמודד עם הלחץ בצורה הטובה ביותר. אני
חושב שגם הקבוצה, וראו את זה היום על המגרש, זה לא קל להגיע עם הגב להכיר, במיוחד נגד הפועל תל אביב. צריך לדעת לעמוד בלחץ. מי שמשחק במכבי חיפה, ומי שמאמן את מכבי חיפה, צריך לדעת לעמוד בזה. משחקים בשביל הקבוצה, בשביל המאמן, בשביל עצמנו, בשביל הקהל, בשביל המועדון. ברור, כי יש לנו עדיין עוד משחק נגד מכבי תל אביב, ומשחק נגד קריית שמונה, ומשחק נגד בני יהודה, וגם להפועל תל אביב יש משחקים קשים, אבל צריך להיות מוכן, היתרון אצלנו, צריך לדעת לשמור עליו, וזה לא יהיה פשוט, אנחנו נעבוד בשביל. לא, אני רגיל לזה, כבר 3 שנים שמפעילים עליי לחץ מאוד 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 גדול. אני די מתורגל, בימים כאלה אני מדבר פחות, מתראיין פחות, מפוקס, עושה מה שצריך, מנסה, כן? וזה הכי חשוב. איך הרגשה נצח את הפועל תל אביב אחרי כל מה שעברתם מולם? אין פה שום רגשות של נקם, יש פה עבודה לעשות. היה חשוב לנצח את הפועל תל אביב כדי שאנחנו יהיה לנו סיכוי לקחת אליפות. עכשיו היתרון הוא אצלנו, יש לנו סיכוי לקחת אליפות. אני מקווה שאנחנו נדע לבוא עד הסוף, לעשות מה שצריך, ואני מקווה שנזכה. אני אגיד לך את האמת, אני במכבי חיפה מגיל 17 בבוגרים, כי אולי פעמיים שעות בשנה אומרים שאני צריך לפרוש, אז ככה שאת הדברים האלה תמיד אני שם בצד. אני חושב שעוברת על העונה לא פשוטה עם כל הפציעות האלו, זה לא קל להיות פצוע, במיוחד בגב. צריך לדעת להתגבר על כל דבר. אני חושב שבסך הכל אני עושה את העבודה שלי על הצד הטוב ביותר, אני משתדל בכל אופן. שמח שניצחנו, שמח בשביל הקבוצה, בשביל הקהל, אבל אני יותר שמח בסוף העונה אם ניקח את האליפות.